שלום, אני מאוד מאוד מתרגשת לשמור את השבת ביחד עם מיליון יהודים שחולקים פרויקט מאוד חשוב שנקרא פרויקט השבת הבינלאומי. אני חושבת שיש משהו בשמירת שבת, בין אם אתה דתי ובין אם לא. אני לא דתייה, אמנם באתי מבית מסורתי, אבל יש משהו מאוד חזק בשמירת השבת, כי היא נותנת אנרגיות. יש משהו בשלווה הזאת שאתה מקבל מיומיים של חופש, מנוחה, מנוחה לנפש, מנוחה לנשמה, ובעיקר מנוחה לגוף. במיוחד שאני אישה עובדת, אז אין לי כל כך זמן לפגוש את המשפחה שלי, ואז מגיע יום שישי ויש לך זמן למשפחה ולתינוק שלי, וזה יוצר איזושהי אחדות מעבר לסתם לא לעשות כלום. והכי חשוב זה מנוחה. אתה פשוט נח לקראת שבוע חדש, אנרגיות חדשות, ופשוט פרויקט מבורך.